ראיינת פעם את סאדאת? סליחה? ראיינת את סאדאת בסוף? טוב שאת מזכירה לי. בסוף, אחרי שהכל עם בגין היה בסדר, פניתי בפעם העלייה של בגין, הודיעו לי, סאדאת מוכן לקבל את פניך, אשמח לתת לך רעיון. והידיד שלי, העורך של אוקטובר, השבועון המצרי, לקח אותי לארמון מחוץ לקהיר, ליד הסכר של הנילוס, יושב סאדאת עם עוד אחד או שניים, מזכירים שלו, ועושים רעיון, פורס את החזון שלו, הוא יהפוך את העיר ימית לבירה מצרית חדשה, יפתח את הנמל, זה יהיה נמל הכניסה למזרח התיכון, וכל מיני רעיונות כאלה. ובא לי לעשן, ואני יודע שהוא ישן כל הזמן, אז ביקשתי רשות לעשן, בבקשה, הוצאתי את הפייפ שלי, והוא הוציא את הפייפ שלו, וזה היה בדיוק אותו פייפ. זה היה כאילו, זה היה מצחיק ממש. פייפ כזה מכוסה, צף, עם ציפוי של אור. ומאוד חיבבתי אותו, את סאדאת. הוא היה מאוד מוזר, איש מוזר. אתה לא יכולת להחליט אם הוא גאון או אדם לא חכם. אי אפשר להחליט. פעם הוא דיבר על ישראל בתמימות מוחלטת. כאילו הישראלים היו, בגין הוא איש כמו שהוא חשב שהוא. לא הבין בכלל שבגין לא חלם למלא את ההסכם לגבי הפלסטינים וכל מה שקשור בזה. לא על העדתו שרמו אותו. ועם החזון הגדול שלו, באמת עם חזון, החזון שלו לא היה שלום מצרי ישראלי, כשלום כל ערבי. הערבים יבינו, עוד שנה הערבים הרי החרימו אותו בגלל כל העניין הזה. מצרים הייתה מבודדת לגמרי. אבל הוא אמר, עוד כמה חודשים יתרגלו לרעיון, יבינו למה זה נכון לעשות. הוא היה משוכנע בזה, הוא לא הבין, את בגין הוא לא הבין. אני חושב שאת הישראלים בכלל לא הבין. אבל היה לו חוכמת חיים, יש חוכמת חיים מצרית, שהיא מצרית, היא תולדה של כאמור או 6 או 7,000 שנה של היסטוריה ושל דיפלומטיה ושל מלחמות ושל שלומות. זו גישה לחלוטין שונה משלנו. קודם כל היחס לזמן, מושג אחר לגמרי של זמן. בשביל מצרי לחשוב מה יקרה בעוד 100 שנה, זה כמו בשביל ישראלי לחשוב מה יקרה בעוד שנה. והיה לו כל הדבר הזה, המיקס הזה של התערובת הזאת של חוכמה ותמימות. מאוד אהבתי אותו. ואז הרגו אותו.